טוב, נתחיל. אז אנחנו משתדלים להביא פה כל יום איזשהו סרטון מהמערכת הפוליטית, והפעם סרטון שהוא קשור למערכת הפוליטית, אבל ככה מהצד, של יוזמת ג'נבה, שפחות או יותר מה שהם עושים, זה פשוט קוראים לאנשים לצאת ולהצביע, אז בואו נראה אותו. אתה פתאום תיזכר. אתה תיזכר במלחמה. זו שרק הייתה כאן. ובכל רגע יכולה לפרוץ עוד אחת. זה הרי רק עניין של זמן, כולם יודעים. התרגלנו? לא אתה. אתה לא הולך להסתער אל עבר השכנים שלנו, חמוש בפרחים וכוונות טובות. אתה גם לא הולך לגייס ולאמן צבא של טוקבקיסטים. אנחנו יכולים לנצח! אתה לא תצטלם לתוכנית ריאליטי חדשה רק כדי לקבל 5 שניות לדבר על האג'נדה שלך. כי הריאליטי האמיתי זה המציאות שבה אנחנו חיים. ואתה גם בטח לא הולך להקים תחנת רדיו פיראטית בלב ים. זה מספיק היום כדי למנוע את המלחמה הבאה. רק כדי לגלות שבזמן שהפלגת הלכה המדינה, והיא כבר לא יהודית או לא דמוקרטית, ושאנחנו אחרי 2 מלחמות נוספות. אז מה כן? אתה יכול להצביע. אגב, לא בקטע פוליטי בלי הזדהות עם יוזמת ג'נבה בשום דבר, אבל הבחירות הן יותר על יוזמת ג'נבה מאשר על הרבה דברים אחרים. כאילו, סתם להזכיר את זה בלי לוקח צד, על זה אנחנו מדברים בישראל, ואנחנו פשוט שכחנו ועסקנו, חזרנו לעסוק בקבוקים כאלה. אבל זה מסר חשוב מאוד, ללכת להצביע. אני לא מאמינה שיש אנשים שיש להם התלבטות לגבי העניין הזה, ללכת להצביע.